כאן קח לי דרכה של תורה בחיי צער תחיה ובתורה אתה מל אם אתה עושה כן אשריך אם אתה עושה כן אשריך אם אתה עושה כן אשריך וטוב לך אשריך בעולם הזה אם אתה עושה כן אשריך אם אתה עושה כן אשריך אם אתה עושה כן אשריך וטוב לך וטוב לך לעולם הבא כך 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 כי דרכה של תורה אם אתה עושה כן אשריך אם אתה עושה כן אשריך וטוב לך אשריך בעולם הזה אם אתה עושה כן אשריך אם אתה עושה כן אשריך אם אתה עושה כן אשריך וטוב לך לעולם הבא אשריך אם אתה עושה כן אשריך וטוב לך אשריך בעולם הזה אם אתה עושה כן אשריך אם אתה עושה כן אשריך אם אתה עושה כן אשריך וטוב לך וטוב לך לעולם הבא כך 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 היא דרכה של תורה דרכה של תורה